אני בעזרת השם, מי שירצה, היום ככה הבאנו קופות צדקה של הארגון שלנו. אז מי שירצה קופת צדקה לבית, לעסק, בעזרת השם, זה ממש, תבואו פה אחר כך לרכב, אני אגיד לכם מה מומי, תבואו, אני אתן לכם. חולון, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור שבחרתי אותו ודרשתי אותו כבר פעמיים בלי מצלמה, אבל שיעור ששדרגתי אותו ושיפרתי אותו להביא אותו לאן שנדרוש אותו כאן עכשיו בעיר חולון. זה נושא שהוא מאוד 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 חשוב לי באופן אישי, נושא שכולנו נפלנו בו, נושא שאני מאוד רוצה שאחרי השיעור הזה נפסיק ליפול בו, כי זה נושא שעליו אומר הקדוש ברוך הוא, אני מדקדק בו ביותר. זה עניין שהקדוש ברוך הוא אומר, על הדבר הזה אני הכי רגיש. על הדבר הזה קשה לי לסלוח. על הדבר הזה אני מבטיח שאם אדם נפל בדבר הזה, אם הוא לא חזר בתשובה, יהיה לו קשה מאוד לקום. הנושא הזה הוא לא עוד נושא. הוא נושא שעליו בגמרא, בגיטין, מעידה הגמרא שנחרב הבית. וככה אומרת הגמרא בגיטין, הקמצא ובר קמצא, חרוב ירושלים. אומרת הגמרא, הנה הסיפור שממנו הקדוש ברוך הוא החריב את הבית. שממנו הקדוש ברוך הוא אמר, אם יש כאלה דברים, כאלה סיטואציות, אני לא רוצה בית. אומרת הגמרא, מה היה שם בסיפור הזה? היה איזה עשיר אחד שהיה אויב של אחד מהם. והיה אוהב את אחד מהם. והם, הקמצא ובר קמצא, היו גרים ביחד. מה זה ביחד? באותו רחוב, בית ליד בית. בבית אחד מספר 12 היה גר הקמצא, בית שני מספר 13 היה גר בר קמצא. ואותו עשיר גדול עשה סעודה. והסעודה שהוא עשה, סעודת מלכים. והוא היה אחד הנגידים, העשירים הגדולים, היה נותן כספים, תורם גדול. הכל עשה, אומרת הגמרא. היה תורם ענק. מחלוקת בן יעקב, מביאים שם מפרשים, האם הקמצא ובר קמצא היו אבא ובן, משפחה, או שני זרים. אבל מה שבטוח, שמות דומים. זה הקמצא, זה בר קמצא. אומרת הגמרא, ויום אחד עשה סעודה גדולה אותו עשיר. 1,000, 2,000 איש, סעודת מלכים. טוב, אמר לשליח שלו, אני רוצה, זה לא כמו היום וואטסאפ או הולכים, שולח שליח, אמר לו, אני רוצה, תזמין לי את הקמצא הזה שאני אוהב אותו. הביא לו הזמנה, אמר לו, לך תזמין. אומר את הגמרא, יצא השליח לכיוון ביתו של הקמצא, של מי שהוא אוהב, של הקמצא הזה. אומר את הגמרא, הגיע, לא, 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 איכשהו מסתכל, הוא רואה קמצא. הוא לא בדק, הקמצא, בר קמצא, הוא לא ידע, יש שתי קמצא. ראה את השם קמצא, נכנס לבית, דופק בדלת. שלום עליכם, שלום עליכם. אמר לו, שלום, שלום. אומר, פלוני אלמוני, העשיר שלח אותי. אמר לו, וואו, שלח אותך, מה קרה? אמר לו, ביקש שייתן לך הזמנה, והוא ישמח מאוד לראות לך בעוד שבועיים באירוע שהוא עושה. מה זה שמח, בלב שלו אמר, האויב שלי מזמין אותי לסעודה? ההוא, השליח, טעה. למי נכנס הביתה? לאותו קמצא, האויב, ולא אוהב. ההוא פתאום אומר, מה, האויב שלי הזמין אותי? מה, הוא כל כך סלח לי ואוהב אותי? ומה, איזה בטח, בטח היה בשיעור תורה? למד צלחנות, למד ותרנות? בטח היה באיזה דרשה? בטח הוא מתחזק. כל הרבנים האלה שם סביבו חיזקו אותו, אמרו לו, תפתח את הלב. ההוא האמין לזה, מה זה התרגש בן פורת יוסף? כל השבועיים אומר לאשתו, איזה מרגש, סוף סוף אויבי, הופך להיות אוהבי, אהובי, מה הלך כאן הבגדים, בן פורת אליי, מה זה בן פורת יוסף, מה זה מרוגש? האויב הכי גדול, מזמין אותך לסעודה הכי גדולה, שתבח שם מולד. אומרת הגמרא, שכאו שלי, אומרת הגמרא, שבועיים של הכנות, שבועיים הוא בא, השתבח שמולד לבוש בן פורת.
נכנס לסעודה, השתבח שולחנות רגילים של 12, של 10, אבירים של 24. הוא מגיע, הוא מההתרגשות, מתיישב באחד השולחנות, וכל ססון וכל שמחה, בן פורת יוסף, איזה חפלות, איזה שמחה. ולא רק שמחה כזה, לא רק אנשים עשירים, זה גם רבנים גדולים. אומרת הגמרא, כל גברה רבה, כל הגדולי עולם, כל הרבנים הגדולים היו בסעודה הזאת. גדולי עולם. אומרת הגמרא, עברו שעה, שעתיים, אותו קמצא, מבסוט. מה זה שמח? מרגיש שייך, ואותו עשיר עושה סיבוב בין השולחנות, מכבד כולם. תודה שבאת, תודה שבאת, תודה שבאת, תודה שבאת. פתאום מגיע לשולחן האבירים. מי יושב שם? אותו בר קמצא, אותו קמצא אותו. מי זה הקמצא הזה? זה אותו קמצא, האויב, לא אוהב. קלט אותו, אותו עשיר, מה אמר לו? מה אתה עושה פה? אמר לו, מה זה מה אני עושה? אתה הזמנת אותי. אמר לו, אני הזמנתי אותך. אמר לו, כן, נשבע לך, בא לי שליח, הביא לי הזמנה עד הבית. אומר לו, אותך? אני הזמנתי את הקמצא. את השני הזמנתי. אמר לו, נשבע לך, תראה, הוציא לו, תראה. אומר לו, זה לא לך, זה לא, מקום! אמר לו, אל תבייש אותי. אמר לו, עכשיו קום! אמר לו, בבקשה ממך, אל תבייש אותי. תראה, 2,000 איש, כולם מכירים אותי, כולם מכירים אותך, הייתי בטוח שהזמנת אותי, שאתה, אנחנו בסדר, בשלום. אמר לו, מיד קום וצא! אמר לו, תקשיב. אמר לו, תקשיב. מה אכלתי? אני משלם לך. נותן לך את הסכום של השולחן, של הכיסא שלי, אני מחסה לך את זה, רק תלך, 10 דקות אני יושב איתם ואני יוצא. ככה, אל תבייש אותי. אמר לו אותו נגיד, חצוף שכמוך, צא משולחני, צא מהשולחן, צא מהאירוע שלי. אמר לו, אל תבייש אותי, אל תצעק עליי. בבקשה, אני מתחנן אליך, אל תרים את הכל. אמר לו, עכשיו צא, אמר לו, תקשיב. אני מחסה לך לא רק את המנה שלי, 300 שקל, אני מחסה לך את כל מה שיוצא פר בן אדם, זה לא רק מנה. התפורה, הבגדים, האירוע, הנגנים, התזמורת, כמה זה עוד 200, 300? 600, אני נותן לך את ה-600 שלי, תן לי 5 דקות, תלך. אני 5 דקות אחייך לכולם, אני אתן יד, אני אלך, אני אצא, אני מתחנן אליך. אל תבייש אותי. אומרת הגמרא מיד, אמר לו, צא! אמר לו, אני מתחנן אליך, אל תוציא אותי, אל תבייש אותי. אמר לו, צא מיד, אני צא עכשיו. אמר לו, טוב, תקשיב, כמה אנחנו פה בשולחן? 24 איש? כל השולחן עליי, אני מתחנן אליך, כל השולחן עליי, אל תבייש אותי. כמה יש פה? 24? כפול 600 עליי. אני מחר בא מביא לך את הכסף, רק אל תבייש אותי. אמר לו, צא ומיד. אמר לו, אל תבייש אותי. צא, אמר לו, אל תבייש אותי. אתה יודע מה? לא כל השולחן הזה. כל השולחנות שיש כאן, כמה? יש 2,000 איש? כפול 600? אני לוקח עליי. תן לי 10 דקות, לשבת ואני אצא. אל תבייש אותי. אומרת הגמרא, אמר לו, צא לפני ש... צא עכשיו, אמר לו. עכשיו צא. אמר לו, אנשים מסתכלים, אל תבייש אותי. תקשיב, אמר לו. לא כל השולחנות עליי. השולחנות עליי, הסעודה עליי. כל הנגמם, כל מה שיש פה, כל מה הוצאת, מהרגע שהתחלת עד עכשיו, מה תוציא? עליי! תן לי עוד 5 דקות, אני אצא לבד. אל תבייש אותי. אומרת הגמרא, אמר לו, קום וצא! אומרת הגמרא, אמר לו, מה אני עוד יכול להציע לך? מה שתבקש ממני, כל סכום בעולם אני אתן לך. אומרת הגמרא, הרים אותו, הקה אותו, וזרק אותו לקרקע. אומרת הגמרא, בייש אותו. אומרת הגמרא, הקמצא ובר קמצא, חרוב ירושלים, באותו הרגע, הקדוש ברוך הוא עוד לא גזר גזרה. את הבושה כבר נעשתה.
אבל אומרת הגמרא, ישבו כולם, סעדו, אכלו ושתקו, ואינם בחו. בזמן שהוא עשה את זה, כולם שתקו. למה? עשיר? מה, נאבד אותו? מה, עשיר? מה, נגיד לו שהוא לא צודק? מה, נבוא איתו בדין ודברים? אומרת הגמרא, בזמן שלא מחו, באותו רגע גזר הקדוש ברוך הוא, שאם יש יהודים, אם יש עם, אם יש אנשים, אם יש בני אדם, שיכולים לראות אדם מתחנן על נפשו, ומבקש אל תביישו אותי, והוא מבייש, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא צריך בית. אומרת הגמרא, כמה וכמה דברים אפשר ללמוד בהקמצא ובר-קמצא. אבל אחד הדברים הכי חשובים שנלמד מהדבר הזה, זה אדם מוכן לשלם כל סכום שבעולם. רק אל תבייש אותי. אדם מוכן לשלם כל סכום בעולם. אל תבייש אותי. אומרת הגמרא, לא רק את זה למדנו מהסיפור של הקמצא ובר-קמצא. מה עוד למדנו? אומרת הגמרא, למדנו שאתה רואה שמביישים מישהו ואתה יושב שותק, גם אתה נושא באבון הזה. ובמיוחד שישבו שם תלמידי חכמים. אתה רואה שיש בושה. אתה רואה שאדם שם ישב, אתה רואה שאדם ביישו אותו. ואתה שתקת כי הכסף יותר מהאנשים. אומרת הגמרא, החריב הקדוש ברוך הוא את ביתו. אני לא רוצה בית כזה. למה אני צריך בית? אם יש לי עם שיכול לבייש אחד את השני, אם יש לי עם שלא חס על כבוד אחד השני, אם יש לי עם שמבייש אחד את השני, אם יש אנשים שיכולים לעשות בושה אחד לשני, אם איבדו את הבושה, סימן שאיבדו את השכל, ואיני צריך להם. אני לא צריך, למה אני צריך בית? קהל קדוש, חולון, אני רוצה שתדעו כולם פה, קבל עם ועדה אני אומר, תמיד תתפללו לקדוש ברוך הוא, אבא, שאני אהיה מאלה שמביישים אותי ולא לבייש אחרים. הגמרא אומרת שהבושה הכי גדולה של האדם אחרי שיוצא מהעולם הזה, זה הבושה שהקדוש ברוך הוא מבייש אותו ומראה בפני כולם את מה שעשה בסתרים או כפר בקדוש ברוך הוא ובמצוות שלו. תראה מה עשית לאדם הזה. תראה מה עשית לו. תראה איך פעלת נגדו. תראה איך ביישת אותו. תראה מה עשית לו. סתכל מה גרמת לו. סתכל בחיים שלך שחיית פה 60, 50, 70, 80 שנה. תראה כמה ביישת. תראה איזה בושה היית. ומרוב בושה מכניס עצמו לגיהנום. כי הגיהנום הכי גדול זה הבושה של האדם. אדם מוכן לשלם כל סכום שבעולם, רק אל תבייש אותי. אומרת הגמרא מסיפור הקמצא ובר-קמצא לומדים שהאדם מוכן לשלם כל סכום, אל תבייש אותי. מפה אתה למד שאין הקדוש ברוך הוא קל לו למחול. אין קל בעיניו למי שמבייש חברו. זה סכום שאי אפשר לתאר אותו. אני לאחרונה מדבר הרבה מספר אורחות צדיקים. יש שער באורחות צדיקים, שער שלישי נקרא שער הבושה. ששם כתוב הבושה, השכל הוא הבושה, והבושה הוא השכל. מה הראיה שזה נכון? אני אשתף אתכם בראיה. האם לכלב יש שכל או אין לו שכל? לכלב יש שכל? יפה, מי אמר את זה? כמה טוענים שלכלב יש שכל? תרימו את היד. יופי, יופי, לכלב יש שכל? יופי, טעיתם, אין לו. אין לו שכל. אני יכול להוכיח לכם שאין לו שכל, יש לו רגש. יש לו נפש. הנפש שלו, הוא רוצה לאכול, זה בא מהנפש, הוא רעב. יש לו רגש, מקים אותו מיילל, יש לו רגש. אין לו שכל. מה הראיה שאין לו שכל? אם אתה זורק על כלב צרור מפתחות, פוגע לו בראש, הוא רץ אליך לריב איתך או שהוא רץ עם הצרור? כלב, אתה מרביץ לו עכשיו עם מקל. במי הוא נלחם? במקל או בך? במקל. כלב נלחם במקל שאתה מכה אותו. אז מה יש לו, שכל או לא? אין לו שכל.
עכשיו השאלה היא אחרת. האם לכלב יש בושה או לא? מה אמרנו? מי שיש לו שכל יש לו בושה. ומי שיש לו בושה יש לו שכל, לא הפוך. מי שאין לו שכל אין לו בושה. ומי שאין לו שכל אין לו בושה. ומי שאין לו בושה אין לו שכל. האם לכלב יש בושה? מה הראיה? לא תראה אף פעם כלב אומר לכלבה, לא, לא צנוע פה, בואי לחדר. ראית פעם כלב אומר לכלבה, שומעת יא כלבה? היי, חתיכת כלב. באמא שלך, הכלבה, לא מתאים פה. מה, יש פה אנשים, ילדים בחוץ, ברחוב, לא מתאים. למה? אין לו בושה, אז הכלב והכלבה, במדשאה, מול הגן שעשועים, מול הילדים. כן, לשם ייחוד, יש דבר שם מולה, כן. קיים את המצווה. הוא עושה את זה מול אנשים, מה הסימן שאין לו? בושה. מה אתה רואה? מי שאין לו שכל, אין לו. ומי שאין לו בושה, אין לו. אוקיי, תינוק וזקן, תינוק למשל. תינוק שאמא שלו מחליפה לו טיטול. מחליפה לו טיטול, כי מה הוא עשה? חגיגה, אין חגיגה, אין חגיגה, בלי, בלי, בלי. עוגה. ושהיא מחליפה לו ומורידה לו ומנקה אותו, הוא מתבייש, עושה ככה או שהוא מחייך? מבסוט, לא רואה אותה ממטר. הוא גם מוסיף, שנאמר, כל המוסיף, מוסיפים לו. הוא גם בקשת בן פורת יוסף על הפנים של האמא. והיא עושה לו, מה אתה עושה? הוא כזה, פגר. מה אין לו? אין לו בושה. בגלל שאין לו בושה, מה אתה מבין שאין לו? לא נכון. הנה עובדה, אין לו בושה, אין לו שכל. בוא נבדוק אם יש לו שכל. אם אתה עכשיו עושה עסקה ונפלת בה, אתה עושה אותה עוד פעם? למה? נגיד עכשיו אתה ראית חור בכביש. החור הזה גרם לך לנקע ברגל. האם שתראה את החור פעם הבאה, אתה תדרוך בכוונה שיהיה לך נקע או שתיזהר? כי מה יש לך? שכל. ילד במקום שהוא נופל, שם הוא שוב נופל. שוב הוא רוצה לקום ממנו. ילד שמקבל מכה מאיזה פינה, הוא בא לפינה עוד פעם. למה? מה אין לו? שכל. ושאין לו שכל, אין לו בושה. בסדר, אנחנו הוכחנו רגע שלכלב ותינוק אין שכל ובושה. אומרת הגמרא מכאן צא ולמד. שאתה רואה אדם שמתנהג בלא בושה, תבין, אין לו שכל. שאתה רואה אדם שאין לו שכל, תבין שאין לו בושה. ואיזה שכל הקדוש ברוך הוא שיהיה לנו? שכל במוח? השכליות של המוח? או איפה? איפה החוכמה? מאיפה הראיה? אומרת התורה, חכם לב. איפה החוכמה צריכה להיות של האדם? בלב או במוח? בלב. המחשבות הטובות, איפה שמים אותן? במוח או בלב? מחשבות איפה הן? לא, מה כתוב? רבות מחשבות? בלב איש. זאת אומרת, מי הוא האדם שמצליח להגיע לדרגה גבוהה ביהדות? לדרגה של שכל ובושה? מי שיש לו מחשבות טובות בלב, ויש לו חוכמה שבלב. כי מי שחכם לב, הוא בעצם הדבר הגבוה ביותר ביהדות. מה הראיה לכך? אם עכשיו גבר מתאהב באישה, כן? מתאהב באיזה אישה. והאישה הזאת, השם ירחם. ירחם ויציל. והיא, מה זה משוגעת? חולת נפש בדוק. ממש כאילו... يعني ما ده جام اهبل لكن ما ما شو كيلو ان كزوتي بشوط بقى بس ما يفا هو ندلك عليها عشان شو ندلك عليها ما ندلك المخ والقلب الرجش الرجش نכון القلب عشان شو القلب بوهر القلب رتخ ما يش مع القلب ما هو صرف شو رتخ את המוח, לכן שהלב שלו בוער, הוא עיוור, הוא לא רואה, העיניים נשרפות, המוח נשרף, אז הוא לא רואה את המינוסים שלה. עכשיו אני אומר, לא, סתם, סתם את הפה שלך, סתם. עכשיו חבר שלא אומר לו, מה ככה, אני מדברת לך? היא לא מתכוונת איזה כפרה עליה, כולה, כולה לב, אשת חיל מי ימצא? לא משנה. אבל אתה רואה שיש לה התנהגות בהמית. אתה רואה שהיא בהמה, הוא לא רואה. למה הוא לא רואה? מה בוער לו? הוא כבר לא חושב עם השכל, כי מה המוח שלו? בוער, הסר, הלב שלו בוער. אומרת הגמרא, זאת אומרת, שאם הלב שלך עובד על פי הרגש והוא לא חושב, אין לו מחשבה, אין לו חוכמה בלב, אז מרוב שהוא בוער ברגש,
ואין לו שכליות, אין לו מוחין, אין לו דעת, אז הוא מחיב למוח והוא נשרף. אבל אם הלב הזה יעבוד על פי החוכמה, הלב, החכם לב, והוא יחשוב נכון על פי הלב, האם המוח יעבוד? ודאי שכן. האם העיניים יראו נכון? אם זה לא שורף, זה טוב, זה טוב, הכל טוב. מה הראיה? מה יותר גבוה בגוף האדם? לב או מוח? לפי היהדות, הלב יותר מהמוח. התורה מתחילה באות ב', נגמרת באות ל', מפה אתה למד שכל התורה. אין מי שליבו לא בקרבו יכול לקיים את תורת השם. למה? כל התורה זה לב. לב לקדוש ברוך הוא, לב לבני אדם. כל התורה זה לב. מי שאין לו לב, אין לו יהדות. הוא בגדר לא של השם. כל היהדות זה לב טוב. יותר מזה, יותר מזה, יותר מהכל. מה הקדוש ברוך הוא מעדיף? שתהיה חכם או תהיה עם לב טוב? מה שתהיה, אחד שיודע את כל התורה, אבל מבייש אנשים, או אחד שלא יודע את כל התורה, אבל לא בייש אף פעם אף אחד? מה עדיף? עם לב טוב. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? דוד המלך מה אומר לנו? את מה לתאר? מוח טהור ברע לי אלוקים או מה? לב טהור ברע לי אלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. מה צריך להיות טהור באדם? הלב. יותר מזה, אם המוח מת, זה נקרא קומה. ואם הלב מת, מה זה נקרא? מת, דום לב. אם הלב מת, אתה מת. אם המוח מת, והלב עדיין פועל את החי. זאת אומרת, אתה רואה שביהדות הלב יותר חשוב מהמוח. אבל מצד שני, מדרך גיסא, המוח, מניחים עליו, תפילין. המוח שם שוכן הנשמה של האדם, שוכן את הנשמה. אבל הראיה שבסופו של דבר, מה שיותר חשוב זה הלב מהמוח, זה שיש לנו שתי קוביות תפילין. איפה מניחים? כנגד מה שמברכים? כנגד הלב. יש לך קוביה לראש, ויש לך קוביה נגד הלב. אומר הקדוש ברוך הוא, תברך כנגד הלב, כי כל בחיים שלי, הכל בחיים זה לב. לכן אתה עובר למוח, שמת תפילין, אחרי זה אתה ממשיך עם הצד של הלב ומסיים. ושאתה אומר לקדוש ברוך הוא שאני מתחתן איתך, והרסתיך לי, והרסתיך, בצדק, במשפט, בחסד, ברחמים, והרסתיך לעולם, וידעת השם. עם איזה צד אתה מקדש אותו? עם איזה צד? עם הלב. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להתקדש איתי? אתה רוצה להרס אותי? אתה רוצה להיות חד מר איתי? תן לי את הלב שלך. שכולך שלי. לכן צריך לדעת, רבותיי, שאתם רואים אדם שמבייש בני אדם, תדעו שאין לו בושה, אין לו שכל. שאתם רואים אנשים מביישים אחד את השני, תדעו שאין להם שכל. אם אתה רואה בחורה שאין לה בושה, אתה רואה, היא מדברת איתך בלי בושה. בדיוק עכשיו סיפרתי בחולון, בראשון לציון, תשמע. לפני איזה שנה, אולי קצת, כן, אולי קצת שנה וחצי, באמצע הקורונה ככה, באה לי בחורה, מה זה הלב שלי נשבר עליה? בת 28, 29, 27, לא זוכר כמה. הייתה עם עיניים למטה, עם עיניים על הרצפה הייתה, לא אשכח את זה. זה היה לא רחוק ממכם פה, עיר צמודה אליכם. ואמרה לי הרב, אני בא לי למות. אמרתי לה, למה? שהשם ישרוף אותי. למה? אומרת, הגוף הזה, כמה חטא להשם, כמה צייר לי את השם עם הגוף הזה? אמרתי לה, מה זה צייר? מה עשית? אומרת הרב, אני לא יכולה לספור מרוב הכמויות. של מגיל 17, 16, עם כמה גברים הייתי עד עכשיו, עד גיל 10, עד לפני חודש, חודשיים. זאת אומרת, אני לא יכולה לתאר לרב, עכשיו, מדברת איתי, העיניים למטה. אם היא בוכה. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא יבטיח לי שהוא מוכל לי, אני רק רוצה לדעת אם הוא מוכל לי, אני מוכנה להישרף, אני מוכנה לקפוץ למדורה, מהבושה, אני... אומרת הרב, אני כל כך הייתי עם כל כך הרבה, שאני לא צריכה לעבור מדינה, אני צריכה לעבור לעולם אחר. ככה אמרה לי. אני לא צריכה לעבור למדינה אחרת. אני צריכה לעבור לעולם אחר, הרב, מהבושה. אני אין עיר, אין מקום, אין אנשים, אין... הרב, אני חיה בבושה. ואני אומר לעצמי, איפה היא הייתה מגיל 16 עד גיל 28? איפה הייתה 12 שנה?
מה היה? מה היה חסר לה? בושה. שאין בושה, מה אין? וגם לא היה לה שכל, אז מה גם לא היה לה? עכשיו היא באה לשיעורי תורה, היא קונה דעת. מה זה דעת? דעת זה חוכמה. מה האדם הראשון? מאיזה עץ טעם? עץ, אה? לפני זה מה הם היו שניהם? עירומים. ותפקחנה עיני, שניהם נהיה דעת, נהיה שכל וחוכמה. אז נהיה בושה, מיד התלבשו. אדם שיש לו בושה, יש לו שכל. ושיש לו שכל, אתה מבין שיש לו בושה. היא חודשיים מתחזקת מהשיעורים שלי הייתה. מה פתאום היא גילתה בשיעורים שלי? שכל, דעת, חוכמה, בינה. פתאום מה נהיה עליי עם השכל שהיא קנתה? בושה. זאת אומרת, היום היא מתביישת על מה שהיא עשתה, כי פעם לא היה לה בושה, אז היא לא התביישה. לא היה לה שכל, אז היה לה בושה. היום נהיה לה בושה, כי נהיה לה שכל, ושכל לא קונים באוניברסיטה, קונים בשיעורי תורה, כי דעת קונים רק בתורה, כי יש חוכמת חיים, יש חוכמה חיצונית, ויש חוכמת התורה, וחוכמת תורה היא החוכמה שמביאה לאדם בושה. ושיש לך בושה, יש לך שכל, ושיש לך שכל, אז יש לך בושה. כל הטעויות אומר אורחות צדיקים, שאדם עושה בחייו, זה כי איבד את השכל. ושהוא מאבד את השכל, הוא מאבד בושה. אני מכיר אישה, גאון עולם, תואר שמיני, עורכת דין, בת 34, גאון, מה זה מפולפלת חוכמה, השתבח שמך לעד. בגדה בבעלה פעם שנייה. מה חסר לה? איך עכשיו אמרתי לך תואר שמיני? לא, אבל הוא לא טעה. פשוט הוא לא דייק. חסר לה בושה. חסר לה בושה כי חסר לה שכל. אבל רגע, תואר שמיני, עשירה, התגרשה, יש לה בית באיזה מושב של כופרים, וילה עם בריכה וג'קוזי וחמם טורקי, וטורקי שמביא למכות עם המגבת. בן פורת יוסף, אתה רואה שהיא הצליחה, היה לה מוח, היה לה חוכמה, אבל לא היה לה שכל. כי שכל שווה בושה. שכל יהודי זה בושה. בושה זה שכל. יש חכם בראש, חכם בסה, בראש, במוח. יש חכם לב. שאתה חכם לב, יש לך בושה, יש לך שכל. זה שכל אמיתי, זה שכל יהודי. שאישה באה ולומדת שיעור תורה, ואישה באה ומתקרבת ועוד עוד עוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד, עוד מכניסה שכל, איפה חודר השיעור? ללב! היא מכניסה חוכמה ללב, חכם לב! חכם לב ייקח מצוות! היא נהיית חכמה בלב, הלב נהיה חכם, שהלב נהיה חכם הוא יודע למי להרגיש, מה להרגיש, אני אומר לכם את האמת, אמרתי את זה בשיעור הקודם. אם היה לי את ההבנות שיש לי היום לפני 20 שנה, אני הייתי 90% מהטעויות שבחיים עשיתי או עשו מולי, לא היה קורה לי. למה? כי לפעמים אני לא זיהיתי שאדם לא מתבייש מולי, איך הוא יכול בסוף לטעות איתי? אני ישבתי עם אנשים שלא התביישו מולי, שלא התביישו כלפיי, שגם לא התביישו לבייש אותי. לא התביישו. אנשים שפשוט לא הייתה להם בושה. ובסופו של דבר, אתה גם מבין שלא לו שכל. ובסוף אותו אחד בגד בי הכי הרבה מכולם. והכאיב לי יותר מכולם. והיום שנסתכל על זה אחורה אני אומר, איבד את הבושה. מה זה איבד את הבושה? אף פעם לא הייתה לו בושה. אבל איך הוא עשה את זה? מה, לא היה לו שכל? נכון, לא היה לו שכל. שאין בושה, אין שכל. שאנשים אצלי בארגון יוצאים לשידוכים, אני אומר תמיד לזוג הזה, תבדוק מה רמת הבושה שלה. תבדוק כמה היא מתביישת. אם היא לא מתביישת, דע לך, היא מסוגלת לעשות את כל הטעויות. בין יש לה חכמה, יש לה תואר, או לא משנה מה. אם היא לא מתביישת, אין לה שכל. ומי שאין לה בושה ואין לה שכל, היא עושה את הבושה הכי גדולה. זה מושג ביהדות, זה יסוד כל היהדות. זה מי שהיום הרוויח ושמע את השיעור הזה, הוא הרוויח שיעור לחיים. לכל החיים. כי לפעמים אתה עומד עם אדם, שאתה רואה אותו לא מתבייש לפגוע באחרים. הוא לא מתבייש. הוא לא מתבייש לפגוע. דע לך, הוא לא מתבייש לפגוע לא כי הוא לא חכם.
הוא הולך חכם בעיניך, עושה קומבינות, עושה תחמן, מביא, יודע להביא מכות. אולי הוא גאון בעיניך, הוא לא גאון. הוא גאון בחילונים, הוא גאון אצל השטן. אצל הקדוש ברוך הוא בלי שכל. כי אין לו בושה, אם אין לו בושה... מה? תראה, אני אגיד לך משהו. החיים לימדו אותנו, וגם בסיפור הקמצא ובר קמצא, כתוב על מה נחרב הבית. על שבישו את אותו קמצא, ועל שלא מיחו חכמים באותו השיר. לא כתוב לא בישו אותו בחזרה. מפה אתה לומד שאין מצווה לבייש מי שמבייש, אלא יש מצווה למחות בו. מה היו צריכים לעשות? דעות בגמרא. אחד מהדברים היו צריכים להגיד לו, לא מתנהגים ככה. או פשוט לקום וללכת. מה הם עשו? ישבו ואכלו. כאילו לא מפריע לנו שבישת. כאילו אנחנו מסכימים עם זה שמותר לבייש אחרים. וזה בעצם מה שהקדוש ברוך הוא על פה החריב את הבית. עם גאוני עולם, גדולי תורה, בשביל כסף, מסוגלים לראות בושה ולשתוק, לראות כאב של מישהו ולסתום, אומר הקדוש ברוך הוא, מי צריך אתכם? מי צריך את התורה שלכם? מי צריך כובע וז'קט וזקן? אני צריך בני אדם. אני צריך לב. אני לא צריך חכם. אני צריך חכם לב. אני לא צריך תחמן. אני צריך שיש לו מחשבות לעשות טוב לאחרים. לכן, קהל קדוש, אני לאחרונה, החיים מלמדים הרבה. אנחנו כל החיים לומדים. אני לאחרונה עמדתי באיזושהי סיטואציה ש... אני פועל תמיד לפי דעת התורה. ויש רגעים שהתורה מחייבת אותנו למחות ולהגיד דברים גם שהם לא משתלמים או לא רווחיים, צריך להגיד אותם. להזהיר, להטריע, להגיד. ואני לאחרונה עמדתי בסיטואציה מסוימת שעמד מולי אדם מסוים, אדם, איש, אישה, לא משנה, שטענו שמה שאמרתי בייש אותם. ואני באותו רגע שראיתי אדם שבייאשתי אותו, שמתי הכל בצד, ואמרתי, אני מצטער ומתנצל. אין שום מצווה בתורה לבייש מישהו. נכון, לא ניסית. נכון, אמרת משהו שהוטעית. נכון, לא שיקרת. נכון, לא שיקרת, אלא שיקרו אותך והאמנת, לאור המצב שהיה. אבל בסופו של דבר, שורה תחתונה, יש פה מישהו שנפגע. יש פה אדם מבוגר שבוכה ונפגע. ואני, החיים לימדו אותי, וככה גם חונכתי. לא לבייש בני אדם. אני לא ניסיתי לבייש. ושהבנתי שמישהו מתבייש ממני, אני הראשון שמתנצל על הבושה הזאת. אני לא מוכן לעמוד ולשמוע שמישהו בסופו של דבר יתבייש בגללי. אני לא, לא, תדעו לכם, יהדות זה דבר עמוק, רחב וארוך. יהדות זה דבר יקר ערך, עם חשיבות, זה לא סתם להיות יהודי. יהודי זה ערך עליון. זה משהו גדול. ואחד מהדברים הגדולים ביהדות, זה לדעת לא לבייש, ואם ביישת להתנצל. לא בושה לבקש סליחה. אפילו אם אתה היית צודק, אפילו אם זה נכון, חס שלום, מה שאמרת או לא. אתה רואה אדם שמתבייש מולך, עומד בבושה מולך, עומד ואומר, אני מתבייש. ואתה מבין שהמעשה שעשית לא בכוונה, בייש מישהו. אצל הקדוש ברוך הוא, זה גדול זה. שאתה קם ואומר סליחה? שאתה קם ואומר מצטער, לא התכוונתי, אני מתנצל? מה אתה חושב? שכל מה שאתה עושה זה נכון? מה אתה, צדיק? יש צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא? מה, אתה לא עושה טעויות? אתה לא נופל? על אחד כמה וכמה שאתה מבין שאתה ביישת. בסדר, לא התכוונת. בסדר, לא משנה מה. אבל אתה בסוף עומד מולך אדם שמתבייש. קום תהיה גדול, תבקש סליחה. אתה יודע, כמה יהודים אפשר לקרב מזה שאתה, אתה יודע לרחם? אתה יודע לבקש סליחה אם ביישת? אתה יודע להפסיק לבייש? אתה יודע איזה דבר גדול זה? ניסים, אתה לא יודע כמה זה חשוב לא לבייש אנשים, לחוס על בני אדם. אני אומר לך, כמה... אני אומר לך, אני מוציא אנשים לשידוחים, אני אומר לו, תבדוק כמה היא ביישנית. לא משחקים. תבדוק איך היא מדברת.
איך היא, איך, איך, איך היא מתנהגת. תבדוק איך היא מדברת על המלצר למלצר. תבדוק את הרמת הבושה שלה. היום אצל הילדות הצעירות, הסקנות מתפרשות כתמימות מפגרות. לא, סבתא שלי לא היה לה מוח, היא מפגרת, היא כולה תמימה. איזה בהמה, תמימה. את. סבתא שלך היה לה בושה. לסבתא שלך היה בושת פנים. סבתא שלך לא העזה ללכת עם בגד ים ותחתונים. סבתא שלך שמרה על הנכדים והילדים, על הכבוד שלה. סבתא שלך שהיה מחלוקות עשתה שלום. סבתא שלך אם שמעה איזה משהו רע, אז לא פתחה והפיצה והקליטה והסריטה ושלחה ובישה. סבתא שלך הייתה עם בושה. היה לה שכל. אתה עומד מול בחורה שהייתה עם עשרות גברים. אומרת לך, מוכנה להישרף על השם יתברך. מוכנה למות על מה שעשיתי. אתה רואה שיש לה בושה. זאת יש לה תקווה. אומרת הגמרא, מה מצא יהושע בן נון ברחב הזונה? שראה שהייתה מתביישת מבני אדם. איפה היית? עבדת 40 שנה בזנות. מה, לא התביישת? לא היה לי דעת. לא היה לי שכל. שפגשתי את המרגלים ועשיתי את כל מה שעשיתי, את החסד שעשיתי, ומה שעשיתי ופעלתי, ולמדתי והבנתי והשכלתי, והתגיירתי, הייתה גויה, התגיירה, קיבלה דעת, בינה, חוכמה, נכנס בבושה. ראה יהושע בן נון אישה עם בושה, עם בושת פנים ידע, בושת פנים לגן עדן, עזת פנים לגיהנום. יש בחורה, בת 20, הייתה עם בחור אחד, שתיים, מה אומרת? לא בא לי טוב. לא בא לי טוב. ואם יש שלא בא לי, לא בא לי. ואם לא טוב לי, יום טוב לי. ואתה רואה אותה, לא עברה 50 גברים, עברה אחד, אבל אין לה בושה. זאתי, העתיד לבוא, יעברו עליה 200. רב-קו. כרטיסייה עם ניקוב. למה? כי יש לה חוסר בדבר אחד, אין לה בושה. אם אין לה בושה, חולון, אין לה שכל. אישה שאין לה, גבר שאין לו בושה, אין לו שכל, רבותיי. איזה גבר יכול ללכת עם גרושתו או עם אשתו של חבר שלו? תענו לי אתם. איזה גבר מסוגל ללכת עם הגרושה של חבר או עם אשתו של החבר? איזה גבר? אין הבדל, הלכתית יש הבדל. הלכתית מותר, מוסרית אסור. אבל אנחנו פה אנשים, בין דתיים, בין רחוקים, בין לא, לא היינו עושים את זה בחיים. למה? כי מה יש לנו? בושה! שיש לך בושה, יש לך שכל! אתה מבין היום שאדם שמסוגל לעשות דבר כזה, אין לו בושה, כי אין לו שכל. לכן, כמה צריך להיזהר מאנשים בלי בושה? סימן שאין לו שכל. הוא הכי מסוכן בכדור. זה יפגע בך יותר מכולם. למה? אם הוא לא מתבייש, אין לו שכל, ושאין לו שכל הוא יבייש. שאדם מסוגל לפגוע ולבייש, סימן שלא היה לו שכל. נקודה. אם אישה מסוגל ללכת בהרום, בים, מול 10,000 גברים, זה סימן שאין לה בושה. זה רק אומר שאין לה שכל, תאמינו לי. אם היה לה שכל, אם היה לה חוכמה, היה לה בינה אלוקית, היה לה דעת אלוקית, היה לה חוכמה שבלב, היא הייתה מתביישת להראות את גופה לאחרים. והייתה מעידה על זה שיש לה שכל. אני תמיד שואל, האם לבת זוג שלך שאתה מתחתן איתה, יש בושה או אין בושה? אל תגיד לי כמה היא חכמה, לא מעניין אותי התארים והחוכמה שלה. אצל הקדוש ברוך הוא יש תואר אחד יותר מכל התארים. זה תואר הלב. כמה תאור לו הלב? כמה הלב שלו טוב? כמה הוא מוכן להיות רחמן, וטרן, כמה? תגיד לי כמה, זה היהדות. זה כל היהדות. כמה היא כזאת? כמה שיותר ביישנית ורחמנית, תחטוף אותה. זאת שכל. זה שכל נכון. לא, הרב, יש לו תארים. את מי זה מעניין? הרב היא גאון עולם, היא פותרת תשבצים. תפתור לך גם, איך זה נקרא, הוא עם היפני, סודוקו. אז היא גאונה במספרים, זאת יותר מספר אותך. אתה תבדוק כמה בושה יש לה. את תבדקי לבן זוג שלך כמה בושה יש לו.
איך הוא מדבר עם המלצר? בבושת פנים. תודה. או שאומר לו, מה, כבר 20 דקות אני מחכה, נראה לך הגיוני? תראה שאין לו בושה, זה מפגר, אין לו שכל. מה את נשארת איתו? זה באותו רגע. את אומרת לו, יש לי שירותים, דקה אני חוזרת. שלא ניפגש לעולם. רבותיי, נוסחה ביהדות. מי שיש לו בושה, סימן שיש לו שכל אלוקי. ומי שיש לו שכל אלוקי, בטוח שיש לו בושה. כי בושה ושכל זה שווה. זה לא שונה. זה לא ליד. זה בול, אחד של אחד. אחד שמקליט את החבר שלו, מקליט את חבר שלו, ושולח לשני ומבייש אותו. מה יש לו? מה אין לו? אין לו בושה או אין לו שכל? לא, אסור לעשות את זה. אתה יכול לבייש אותו. אתה יכול לבייש אותו. אסור לעשות את זה. אתה יכול לבייש אותו, זה אסור. מה אין לו? אין לו בושה או אין לו שכל? כן, אבל מה אתה אומר יותר שאין לו בושה או אין לו שכל? למה אין לו בושה? למה בושה? כי מה? אם היה לו שכל, הוא היה עושה את זה? אם היה לו דעת, היה חושב. היה שם בלב, לא הייתו שיעשו לי את זה. שתיים, נכון? זאת אומרת, מה היה חסר לו? שכל. בגלל שאיבד את השכל, מה הוא איבד? את הבושה. זאת אומרת, שהוא יכול לבייש את החבר שלו. זאת אומרת, הוא יכול לבייש את החבר שלו כי מה חסר לו שכל. נכון. חולון, תלמדו. צאו מהשיעור הזה עם תובנה אחת גדולה, בבקשה מכם. לא לחינם הגעתי לכאן היום. בבקשה ממכם. קחו את השיעור הזה לחיים. קבלו על עצמכם קבלה. אני כל הזמן אומר לעצמי, אבא, עם כל הזה שאני לפעמים בריתך דקדושה, שקשה לי שאני רואה שפוגעים בקדוש ברוך הוא ובתורה. אני כל החיים אומר, אבא, תציל אותי מחס שלום, שלא נחטא. שלא תיפול, חס שלום, שלא תצא מידינו תקלה. וכמה אני אומר את זה. תמיד תהיה מקום שיביישו אותך, אל תבייש אחרים. שיביישו אותך, אל תבייש אחרים. תהיה שאתה מתבייש ולא אתה מבייש. כי על מי שמבייש אחרים כמעט ואין מחילה. צריך לזכות שאתה עוד יכול לבקש סליחה והוא מוכל לך. מה זה שווה? לבייש בן אדם, אחרי שהוא נפטר, לבוא לבקש מהבנים שלו סליחה, תמחה לי בשם האבא. האבא כבר לא כאן. אתה בייאשת אותו. גמרת אותו. אולי זה שבייאשת אותו, אולי בגלל זה הוא נפטר מוקדם יותר. מה שווה? אנשים היום מתאבדים מהבושה. אנשים מהבושה תולים את עצמם. מה נותן לך שאת בבאשת מישהי? מה נותן שאת בבאשת אחרת? לא, אבל היא בישה אותי הרב. היא תשלם על זה. למה שגם את תשלמי? אני מאחל לעצמי אחרי השיעור הזה, אני לא מתבייש. אני בעצמי לומד ומלמד. אני לא מלמד בלי לא לומד. אני מלמד, וגם מה שלמדתי אני עוד פעם לומד. אני כל פעם אומר לעצמי, כמה צריך להיזהר בלא לבייש אנשים? למה לבייש? תראו על בושה מה קרה. בית נחרב. כל הבתים האלה שאתם רואים שמתפרקים, זה כי אין לה בושה כלפי בעלה. אין לו בושה כלפי אשתו. אין להם בושה אחד מהשני. הם כבר לא מתביישים, אומרים מה שהם רוצים. מתנהגים איך שהם רוצים, הם לא מתביישים. היא לא מתביישת, הוא לא מתבייש, ככה מתפרקים, ככה בית מתפרק. הקמצא ובר קמצא, חרוב ירושלים. בית נחרב. למה? מה אני צריך בית? אם אין לכם בושה בבית. אם אתם לא מתביישים אחד מהשני. אם אתם מביישים כל היום אחד את השני. מביישת אותו, מביישת אותה. אומר השם, שזה הבאת לכם בית?
לא רק אתם מסכנים, מסכנים הילדים שרואים את זה. איזה בושה. ילד שגודל, שאמא מביישת את אבא, אבא מביישת את אמא. איזה חיים אלה? איך אפשר למייש מישהו שלא מתבייש? מה זאת אומרת? אחד שאין לו בושה, איך אפשר למייש? אומר, אל תבייש, נכון? אין דבר. שאתה מישהו הולך עם מישהי? אין דבר, אין דבר כזה. כל אדם יהודי יש לו את מידת הבושה. אין דבר כזה שאדם לא מתבייש. אין דבר כזה שאדם לא מתבייש. כמו שאמרת, אם מישהו הולך עם מישהי... עזוב, אני אתן לך דוגמה הכי גדולה. אני אתן לך, רבותיי, רבותיי, אני אתן לכם דוגמה הכי גדולה. אני מכיר עבריין, גר קרוב אליי. איך שהוא רואה אותי, ואני לא הקדוש ברוך הוא, ואני אפילו לא כלום, בשר ודם אני. הוא לא מתבייש מאף אחד, הוא מדבר איך שהוא רוצה, הוא מקלל, הוא מבזה, הוא גם עבריין. אבל איך שהוא רואה אותי בשבת עם הסיגריה, הוא סוגר את הסיגריה ביד. הוא מתכופף, הוא אומר, הרב שבת שלום, מתבייש. אני מכיר אישה שאין לה, כמו שאתה אומר, בושה מכלום, משום דבר. אבל יש רגעים שאני אפילו רואה אותה, אני מכיר אותה. יש רגעים שהיא ממש מתביישת. כל יהודי יש לו את מידת הבושה. זה תלוי ברמת השכל שיש לו. באיזה שכל? שכל אלוקי. איזה, איפה נמצא השם? בליבו של האדם. לכן, אדם צריך ללמד את הלב שלו. תמיד להכניע את הלב להשם. כל העבירות שאנחנו עושים, זה כי אין לנו בושה ושכל. אם היה לנו שכל, הייתה לנו בושה. אם הייתה לנו בושה ולא לנו שכל, לא היינו גורמים לכאב ועבירות שאנחנו עושים. לא היינו פוגעים באף אחד בחיים. באף אחד. תראו אורחות צדיקים, קובייה ראשונה. כל העבירות, כל העוונות שאדם עושה בחיים, הוא היה יכול להימנע מהם, אם היה קונה את מידת הבושה. אני מתבייש להכיב לך. אני מתבייש לקחת ממך. אני מתבייש לגזול ממך. אני מתבייש לבגוד בך. אני מתבייש לשקר אותך. למה? כי אדם שנתפס, מה קורה לו? הוא מתבייש. אדם רוצח, בא לבית משפט, מה הוא שם על הראש? למה? אבל כולם יודעים מי הוא. למה? לא תראה שזה אני. אם היה לו שכל, היה חכם לב, היה חושב מהלב, מבין שמה שאני עושה זה לא בסדר, והיה נמנע מזה, היה שם חולצה על הראש? לא. היה שם חולצה על הגוף? היה שם כיפה על הראש. נכון. יש כאלה אחרי שרוצחים באים כיפה, זה גם ככה. הם לא מבינים שהשופט יהיה... ייתן לו עוד 10 שנים על הכיפה. היום אדם צריך להתפלל שיהיה לו שופט ערבי. אתה מבין? אתה מסתכל על בחורה היום. מה יכול לגרום לה להפסיק לקלל, לבזות, להלשין, ללכלך? בושה. אם תתחיל לקבל את מידת הבושה, ניסים. יהיה לה את הבושה? ייכנס בשכל, ואם על השכל היא תפסיק לבייש אחרים. נכון. איפה קונים שכל? שכל תורני? דעת! איפה יש דעת? דעת קנית? מה? חסרת. איפה קונים דעת? בשיעורי תורה. עוד שיעור, ועוד שיעור. הנה ניסים כבר, היינו מוצא שבת בשיעור בחולון איתו ביחד. גם הבחור שכזה היה שיושב לידך. מתוק, היה מבסוט מהשיעור. היה כיף בחולון מוצא שבת. השתבח שמו לעד. אתה מארגן עוד שיעור, ועוד אחד קולט, ועוד אחד קולטת, ועוד אחד משתנה, ועוד אחד משתנה. אז מתוך כמה מאות אנשים, אז אולי 10 לא אוהבים, 20 לא מתחברים, אבל היתר יושבים פה, שומעים, מבינים. אז אתה לא בא לשיעור ואתה נחמד, וכולם אומרים נחמד, וכולם נשארו, וכולם מוחאים כפיים, ויצאו בלי כלום. רוב האנשים פה מבינים, שאם אני לא אתחיל לעבוד על מידת הבושה שלי, אני אאבד את השכל שלי. ואם אני אאבד את השכל שלי, לא תהיה לי בושה. והבושה זה עונש הכי גדול בעולם. כי מי שמבייש, בסוף מתבייש. איך אומרים בחוץ? אין גאלות. אין גאלות. אין גאלות. הגלגל? סתובב. ושהוא מתחיל להסתובב, הוא לא עוצר, ממוש. איי, ממוש, עוצר זאת במקרה הטוב, קושקושון.
הוא לא עוצר. שהוא מסתובב עליך, הוא עושה לך סיבובים. מה זה, עדן חסון לא שר סיבובים, סיבובים. סיבובים, סיבובים, בלופים סיבובים. קרוסלה בקנדה לא מסתובבת ככה, על מה אתה מדבר? סחרחורת. מה, אתה עכשיו נראה לי קטע של רצועת שירים ביוטיוב. כמה, כמה חשוב להיזהר. לא לבייש, לא לבייש, לא לבייש, לא לבייש. לא לבייש זה שכל. לא לבייש זה חוכמה. לא לבייש זה נכון. לא לבייש זה צודק. לא לבייש זה חכם. לא לבייש זה להרוויח. לא לבייש זה לא להנש. קל קדוש. לא יודע כמה זמן אני יושב פה איתכם, אבל היה לי תענוג איתכם בשיעור הזה. היה לי עונג רצוף איתכם. אני לא רוצה שתצאו מהשיעור הזה עם הרבה תובנות, עם הרבה, לא. עם דבר אחד אני מבקש מכם, חולון. ניסי המתוק הזה תמיד מארגן שיעורים, וחשוב לו זיכוי הרבים. דבר אחד אני מבקש מכם שתיקחו מהשיעור הזה, לא הרבה. בפעם האחרונה שהייתי פה היה שיעור על מידה, כנגד מידה, לא לשפוט כי כל השופט, כל הפוסל, במומו פוסל. היום באתי לדבר על נושא אחר. הלא לבייש, כדי לא להנש. לא לבייש, כי בסוף מי שמבייש מתבייש. ולא לבייש. ואיך מגיעים ללא לבייש? איך מגיעים לרמה שאני קונה את מידת הבושה שהיא הכי יפה? אתה יושב עם אנשים פעמים בשולחן ניסים. יושב אתך מישהו מצד שמאל ומצד ימין. זה מצד ימין כל דבר. לא, לא, תודה הרב, תודה, באמת, לא. זה מצד שמאל. תעמיס, תעמיס, הרב, כן, הוא, דבר, כן, הרב, נו. לא, הרב, מה, עושה לך ככה, שומע, מה אתה... זה עוד עושים לי מדען, מה, זה משוגע. אין לו בושה. אני אומר לכם, אתה, אני נפגשתי עם נשים שעברו סרטים, ואני אומר לה בפנים, הלוואי, הלוואי, יהיה לי בחור למצוא לך. אומרת לי, לי, אני פרוצה, אני. אני אומר לה, חס ושלום, תראי איזה בושה את עומדת. אומרת, כן, אבל מה עברתי? אני אומר, אז מה עברת? היסטוריה. היום, היום תראי אותך, בן פורת יוסף, תראי, את כל כך מתביישת. יש אחת שלא עברה כלום ממך, ואין לה בושה הזאת, את יודעת לעשות את כל הטעויות. מה עדיף? אחד שהוא לפני כל הטעויות, או אחד שכבר עשה טעויות והבין? למה? כי מה הוא קנה? איזה מידה? את הבושה. זאת אומרת, אם היא צעירה, שמורה, נקייה, טהורה, בלי בושה, זה אומר שמה אין לה? שכל. מה היא יכולה לעשות בעתיד הקרוב או הרחוק שלה? טעויות, כי אין לה? נייש סייכל. נכון? אז זאת אומרת העתיד של השחור, למרות שהיום הוא ורדרד. נכון? אבל יש אישה שעדיפה על כולם בתורה, שעתיד העבר של השחור, בתנאי שעכשיו הוא ורדרד, שעכשיו היא מבינה יש לה בושה, יש לה חרפה, יש לה שכל, זאת היא לא תחזור לעולם על הטעויות שהיא עשתה. כי היא למדה על הבשר שלה. מה היא קנתה? את מי? את הדעת, את חוכמת הלב, חכם לב, רבות מחשבות בלב איש. עכשיו היא חושבת מהלב. היא לא תחמנית, היא לא רמאית, היא לא שקרנית, היא לא כלום. היא עכשיו פשוט מתביישת. למה? יש לה לב, ולב זה הכל. יש לך חבר בלי בושה, דע לך, הוא יפגע בך ראשון, אין לו שכל. זה ילך עם אשתך מחר. זה ילך עם הבת שלך, מאחורי הגב שלך. למה? אין לו בושה. אחד שאין לו בושה, אתה אומר יצחק, מה? אין לו שכל. רבותיי, זה נוסחה ביהדות, זה יסוד של יהדות. מי שיש לו בושה, יש לו שכל. מי שיש לו שכל, יש לו בושה. לכן אל תהיה כמו תינוק, או כמו איזה כסיל שוטה, או כמו כלב. תהיה אדם חכם. חוכמה שבלב. תיזהר מאנשים בלי בושה.
ותיזהר בעצמך להיות אדם בלי בושה. ויותר תיזהר לא לבייש אחרים בחיים. הלוואי שנהיה כאלה אחרי השיעור. הלוואי שנשקול לפני ששולחים הקלטה למישהו ומביישים מישהו אחר. הלוואי שנשקול לטפש לנו חיים ומוות ביד הלשון. רב, יש לי שאלה. כן, צדיק שלי. תמיד תושיט לו יד. תוריד את זה מעריכה. לחתוך את זה מעריכה, ומישהו פה צילם ומלשין. מי שצילם מלשין, השם ידי. תראה, יש פה יותר מדי עריכה, כן? אני, מי שאנס או הטריד אישה, או נגע באישה בלי היתר שלה, הדעה שלי מאוד קיצונית בדבר הזה. כל מי שנגע באישה בלי היתר שלה, אני אומר להוריד לו כל איבר שנגע בה. איזה איבר שלו יהיה שנגע בגוף שלה, לא להרוג אותו. להוריד לו את האיבר, לתת לו לחיות בלי האיברים האלה. נגיד הבטן נגע, הלחי שלו נגע, האף, השפתיים, היד, איבר אחר, לא להרוג אותו, לחתוך לו בלי תפרים. תוריד את זה מעריכה בחייה. יגמרו אותי במדינה הזו. גם רק שופט ערבי יציל אותי, מה קרה לך? מאוד, אין. חולון זה קרימינלים. חולון זה 50% האוטו שלי אחרי 2 דקות אף באוויר. בסדר? אבל הרב, להראות כמו שצריכים לבנות את הבושה הזאת, גם אפשר להעבר אותה בלילה. אמת, אמת. אם נעלם השכל, נעלם בושה. יכול להעלם, אין בן אדם. אני אשאל אותך שאלה, בסדר צדיק שלי, מה קוראים לך? פאבל. פאבל. אני בטוח שבבית למדת כל החיים לכבד מבוגרים, נכון? היום בחור צעיר בן 25, דוקר איש מבוגר במעבר חצייה. מה הוא איבד? שכל. איבד את השכל. למה? מה לא היה לו? לא בושה, מה בן אדם. זהו. זהו. זה הנוסחה. הבנת? אם היה לו שכל, הייתה לו בושה. הוא איבד את השכל, הוא איבד בושה. בגלל זה קונים את המידה הזאת. תראה ברוך הצדיקים. בקובייה הזאת, היפה הזאת, אומר, צריך דעת קנית, צריך לקנות את זה, עוד שיעור ועוד שיעור, איך? אתה מזמין שיעור על הנושא הזה, אתה שומע שיעור על הנושא הזה, יש פה בחורות, מה? חס שלום, אני לא יודע מה הם עברו בחיים. אז מה, זהו, הם גמורות כי הם עברו? זהו, צריך לעשות להם איקס? חס שלום. יכולה להיות הבחורה, לא משנה מה היא עברה, הכי טובה בעולם, הכי צדקת בעולם, הכי קדושה בעולם, יכולה להגיע לדרגה שלא יודע מבני ברק היא לא בדרגה הזאת. למה? היא קנתה מידת הבושה, נכנס בה השכל, נכנס בה ענווה, נכנס בה יראה, נכנס בה פתאום צניעות, נכנס בה קדוש, משהו נכנס. ופתאום אתה רואה, זה אדם הדבר הכי יפה בעולם. איך עושים את זה? לומדים, קונים, קונים. אדם שרוצה לעשות מסחר, הוא קונה סחורה, מוכר, קונה אוסף, מחכה זמן, קונה בזול, מוכר ביוקר. שיעור מה אתה עושה? עוד שיעור. לומד עוד שיעור, שומע עוד שיעור, לא מוסיף ידע, מוסיף דעת. מוסיף דעת, ועוד דעת, ויש לך תבונה, והבנה, ועוד דעת, ועוד דעת, ועוד שיעור, ועוד שיעור. מורן הצדיקה זה שיעור, השיעור הזה שאני דורש, בכל מקום שדרשתי, היא הייתה בשיעור הזה. זה פעם שלישית שומעת אותו. אבל תאמינו לשאלו אותה. גם בפעם השלישית, מה שהיא הבינה לפני שעה, או לפני שבוע, היום היא הבינה עוד טיפה יותר. למה? תורה היא תמיד יש לה תוספת. היא תמיד מחכימה, גם אם זה אותו שיעור או אותו ספר ואותה מילים, בפעם השנייה מה שהבנת לא הבנת בפעם הקודמת, בפעם הרביעית לא הבנת בפעם השלישית. זה היא רחבה. לכן אדם צריך לשים את עצמו כל היום בתורה, לבוא לשיעורי תורה, לבוא לשיעורי מוסר, לקחת ספר ללמוד בבית אורחות צדיקים, לקחת ללמוד מסילת ישרים, לקחת ספר על צניעות, על מידת הבושה, איך להגיע למצב שאת לא מתביישת למטה ולא למעלה. זה לא לצאת מכאן זהו, ללכת הביתה. איזה שיעור בא היה, אמר איזה זה וזה, עושה שורט והולכת הביתה. לא, זה חיים. זה שיעור לחיים. גבר, נהג, לא משנה מי הוא יהיה, לא משנה איזה נהג, ישב איתך באיזה מקום, חייך לאשתך כל שנייה, מסתכל עליה, אין לו בושה.
זה אין לו גם שכל. אתה מבין? צריך לזהות את הדבר הזה. לא להיות חברים ואנשים ולהסתובב עם אנשים חסרי בושה בחיים. כי חסרי בושה זה חסרי שכל. הם הכי מסוכנים, תזכרו את זה. ושלא נהיה אנחנו כאלה. בסדר, אהובים שלי? חל קל קדוש אהוב שלי, חולון. קודם כל התחזקנו קצת. איך היה שיעור ניסים? כן? תודה מותק, תודה רבה. אחלה מחמאה. אתה רוצה לשמוע... אתה רוצה לשמוע משהו? אתה רוצה לשמוע משהו? אני אגיד לך משהו, ככה... ככה מהלב שלי. החיים לימדו אותי הרבה. על בשרי יותר מאשר הספרים גם. ספרים זה אתה לומד, ידע. אבל הבשר מעביר אותך... טסט, מה זה טסט? אתה מאמין לי שהיום שאני עושה טובה, אני מפחד שאני עושה טובה? אתה מאמין לי שהיום שאני מדבר עם מישהו, אני מפחד מהעצה שנותן לו? היום אתה עושה טוב וכמעט בטוח שאתה מקבל רע. אמת, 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 אמת. לא, או, או. לא, לא צריך להיות רעים. צריך להיות טובים. עם ידיעה ברורה שניפגע מהטוב בחיים. ואם אתה מוכן לזה, אתה אלוף בעולם הזה. כי לעשות רע בעולם הזה לא שווה לא כאן, לא שם. לעשות טוב תמיד שווה, גם אם לא כאן, שם. לכן תעשה טוב עם מחנה וידיעה ברורה, שאותו אדם כמעט 100% יצא כפוי טובה. אני אומר לך, אני נותן עצה למישהו, אל תעשי הפלה. אני אומר לאברהם, מחר הילד הזה יאשימו אותי שהוא נולד. תבין באיזה רמה. אני מדבר איתך שאני מפחד לדבר עם אנשים כי אין להם בושה. בגלל שאין להם בושה, אני יודע, הם יאבדו את השכל מולי. הם יפרקו אותי, הם ילחלכו עליי. תבין. אנשים, אני לא רוצה להגיד, אני לא רוצה לבייש. אבל ישבה מולי אישה שבגדה בעלה פעמיים ואומרת לי, היה מגיע לו. ככה אמרה לי. אמרתי לה, השם ירחם ויציל מנשים כמוך. אמרתי לה, תקשיבי, אין לך בושה, אני לא יודע מה הוא עושה איתך. אמרה לי, אין בעיה, ככה אתה אומר עליי ככה. הלכה, המציאה עליי שמועות בכל המדינה. כתבה עליי... אה? לא משנה, המציאה שמועות. היום אנשים... או, גם על זה אני אגיד לך משהו. היום אנשים לא מאמינים למה שהם אומרים את הטוב שלך. הם שומעים עליך משהו, הם מאמינים למה שהם שמעו. אבל משהו ראה אותך 20 שנה. משהו ישב ואכל איתך וישן איתך 7 שנים. משהו חי איתך כל החיים והוא ראה רק טוב. יבוא אחד מנובל שימציא לך שמועה שקרית, כי הוא רוצה להפיל אותך ושונא אותך, ויאמינו לשמועה ולא למה שהראית לו כל החיים טוב. תבין באיזה עולם אתה נמצא היום. אתה נמצא בעולם, אתה נמצא בזמן הכי רע שיש בעולם. תנאים לא רצו להיות כאן, תנאים לא רצו להיות פה. אתה נמצא בזמן שאתה עושה טוב, תשקול למי אתה עושה טוב. מה אתה עושה טוב וכמה רע תקבל על הטוב. תבין, תבין, ברמה שאתה לא יודע לתאר. אתה יודע, אני אומר לך, אני יושב פה בכיסא הזה, אומר לך את זה, בא לי להכין שיעור שלם על זה, וזה יהיה שיעור של כמה ימים בלי הפסקה. הבטריה לא תספיק. על כמה אני מפחד היום לעשות, לתת עצה לבן אדם, שהוא לא יהפוך את, תבין, אתה לא יודע בסיטואציה אני נמצא. שאנשים יכולים להתהפך על היצע שבת עליהם. לראות, אתה לא יודע, מפחיד לעשות טוב. אתה צריך להיות כל כך מוכן לקבל רע לטוב, שצריך להיות כל כך חזק, שאני לא יודע מי חזק כל כך פה היום. אנשים כבר לא יודעים לאן הם באים. אנשים באים לשמוע את מה שהם רוצים. לא את מה שנכון וכתוב בתורה של אלוקים. כי אם זה לא היה מתאים למה שאמרת לו, הוא ילחלך אותך. שתבין, היום נהיינו אנשים ש... אל תעשה טובה לאף אחד, חכה לגיל זקנה, תעשה לו פעם אחד טוב, הוא כל החיים יטפל בך. יש כאלה שכל החיים יטפל לו טוב עד גיל זקנה. בזקנה לא יכלת לתת לו, הוא זרק אותך. תבין, נהיינו אנשים רעים. לכן, שנהיינו כאלה רעים, אני אומר, רגע, אתה רואה שהעולם רע? העולם הולך לכיוון רע.
אחד פה ממית השני, אחד דורג את השני, אחד כדי לחיות טוב, השני חי רע, אחד כדי לחיות, גורם שהשני יתאבד. אתה רואה שהעולם הזה נהיה אכזר. אתה רואה שהוא נהיה רע. אל תהיה גם אתה רע. אל תתאכזר. אתה רואה שכולם פה היום יש מצווה לבייש. היום זה מצווה גדולה לבייש אחד את השני. אתה רואה שכולם כאלה. אל תהיה גם אתה כזה. כי הרי כולם היום כבר מפורקים, גמורים, שרוטים. אל תהיה גם אתה שרוט כזה בחיים. אל תחכה את הרע שלהם. פשוט תעשה טוב, תחכה על הרע מהם. זהו. זה לצערי האמת של החיים. מי שקצת חכם לב ועבר קצת חיים יודע שזה נכון. ומי שעדיין צעיר, עם חלב על השפתיים, כנראה שאחרי השיעור הזה יחשתות מטרנה. החיים לימדו אותי דבר אחד, להיזהר מאנשים שאין להם בושת פנים. כי הזות פנים, הזה פנים, לגיהנום. אתה נמצא בגיהנום, אלה שולחים אשת איש, אלה שמשפילים ומלבינים, בני אדם. אתה מזהה אותם היום. אין להם בושה בחיים. אין להם בושה מבני אדם. חולון אהובים שלי, אני מודה לכם שהייתם ונשארתם. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעורים, בין בבית, בין ככה, בין בית כנסת, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, המספר הוא 052-977-1033, אני אחזור להזמנת שיעורים, 052-977-1033. מי שרוצה להיות מעודכן מתי אני אהיה באזור שלכם, פשוט תרשמו למספר שאני אתן לכם, צרפו אותי שם ועיר, הודעה, ויצרפו אתכם לקבלת עדכונים, שנגיע לעיר שלכם, תקבלו עדכון. כן, כן. אז המספר לעדכונים, להצטרפות לעדכונים, הוא 050-63-222-322. אני אחזור, 050-63-222-63. שמרו את המספר בזיכרון, ואחרי זה שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. קהל קדוש, חולון. אני מודה לניסים פנצו המתוק והקדוש. שהביא אותנו לכאן היום. ניסים, שכל פועליך היו לשם שמיים. שחייך, פרנסתך, כל ימי שנותיך וחייך יהיו לשם שמיים בלבד. בקדושה, בתארה, בצניעות ובהתר. והשם יברך אותך בפרנסה, בהתר, בשפע, בנחת ובכבוד גדול. וייתן לך השם כלבבך הטוב, ויש לך לב טוב. כועס לך ימלא. ושהשם ייתן לך כמו הלב הגדול שלך. ושבעזרת השם ניפגש תמיד. בתורה ובשמחות אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה ספר ולתרום לחתן קלה יבוא לאבי ביקר. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך באים תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש. התגדל.